בניגוד לכנסים אחרים שמתקיימים ביישובים ערביים, לכנס שהתקיים בכפר קאסם לא היה קשה להגיע בתחבורה ציבורית. זה לא במקרה שכנס בנושא התחבורה התקיים בעיר בה פועלים אוטובוסים ציבוריים בהצלחה, כאשר עד לפני שנתיים ב-60 יישובים ערביים לא הייתה תחבורה ציבורית בכלל. הממשלה סוף סוף השכילה להבין את החשיבות של הנושא הזה והמשמעות של התחבורה הציבורית. אני מדבר על שני היבטים, גם ההיבט החברתי וגם ההיבט הכלכלי. העלות של הפעלת תחבורה ציבורית בכל היישובים הערביים מוערכת בכ-80 מיליון שקלים בשנה, וזו השקעה קטנה יחסית לדברי מנהל הרשות לפיתוח כלכלי, שיש לה יתרונות כלכליים עצומים מעבר לשירות הבסיסי לאזרח. אנחנו מקרבים את האוכלוסייה הערבית בעצם למשק הישראלי, אנחנו מקרבים את האוכלוסייה הערבית למוקדים בעצם הכלכליים, לפארקים התעסוקתיים. בכנס שערכה עמותת יוזמות קרן אברהם בשיתוף המחלקה לגיאוגרפיה של האוניברסיטה העברית, הוצג דוח שבו נבחנו תוכניות התחבורה הציבורית המקודמות בשנתיים האחרונות בחברה הערבית. כנס היום נותן לנו ראשית הזדמנות להציג את המחקר שלנו בפני קהל שלא תמיד יש לו את הזמן לשבת ולקרוא את כל המחקר וכל הפרטים, וזו הזדמנות להציג, ויותר מזה לראות את ההשפעה שלו כאשר הדברים מושמעים ונשמעים. אנחנו גם נחשפים כאן כבר לתגובות ראשוניות, ובעצם אנחנו זוכים לראות את ההשפעה של הדוח כשהוא יוצא מהידיים של קרן אברהם קדימה הלאה לעבר השינוי שלשמו הוא נועד. נציגי הממשלה הבטיחו שהשינוי לא יאחר להגיע. עד סוף השנה תהיה תחבורה ציבורית ביישובים המשתייכים לתוכנית החומש, או על פי התוכנית החדשה, עד סוף 2013 תהיה כניסה של תחבורה ציבורית למרביתם של היישובים הערביים. נציגי משרד התחבורה הוסיפו שהם נמצאים כעת בתהליך של תרגום פורטל התחבורה לשפה הערבית, ומתכוונים לערוך תהליכים של שיתוף הציבור הערבי במהלכי תכנון התחבורה הציבורית.